הלך לרב זילברשטיין, אמר לו, הרב, יש לי ציפור בבית, מה עושים? אפשר לקחת משהו להרוג אותה? לברוח היא לא בורחת. מותר להרוג, מפחידה את בני הבית. אמר לו, פרשת השבוע כתוב, למה הציפור באה? לרמז על ציוצים, דיבורים מיותרים. אולי אתה מדבר לשון הרע יותר מדי בבית, אז בוא עולם שלך הציפור לא יוצאת לך. אומנם היא לא יוצאת באדום, אבל זה ציפור שלא יוצאת. אמר לו, כן, אנחנו בשולחן שבת משתדלים כמה שיותר לדבר. על ההוא, ועל זה, ועל פלוני, ועל אלמוני. אמר לו, יופי. זה הציפור באה לרמז לרע איתות. או תחזור בתשובה, תפסיק לדבר, או חד ושלום, אין לך דברים גרועים. אם לא רגע צרעת, יש דברים אחרים שבאים. אין דבר כזה שמשהו קורה לך סתם. הוא עולם מעוטט לך דרך הבריאות שהוא ברד בעולמו כדי לפתוח לך את העיניים. קיבוצניק אחד, מושבניק נגיד, נוסעים, סוס ועגלה, הכל טוב ויפה. יום אחד החליט שהוא קונה אוטו. הלך, קנה אוטו מהחברה, חדש, 2012-2013. הוא לא יודע מה זה אוטו, אבל אמרו לו, אוטו, תשמע, זה משהו משוכלל, אתה נוסע, אין בעיות, הסוס לא נתקע. נוסע בדרך, פתאום נדלק אוטו מנורות. נדלק לו מנורה, חסר דלק. איזה צבע? כתום. הוא לא יודע מה זה המנורה הזאת. מאותת לו, מפריע לו, מסנבר אותו. מה, תראה, הסוס לא נתקע לדבר. מה זה המנורה הזאת? טוב, נתרגל. ממשיך לנסוע, נדלק לו מנורה, חסר שמן, צבע ירוק, ועבב לו, היה לו כתום ירוק, כתום ירוק. ואיזה אוטו דפוק, עמדו עליי. ממשיך לנסוע, נדלק לו מנורה, המנוע חם, צריך לשים מים. וזה שיגע אותו. הלך למוסך, אמר לו, תעשה טובה, קניתי אוטו, שילמתי מחיר מלא, עבדו עליי. תעשה לי טובה, רק תשבור את המנורות האלה. אמר לו, אין בעיה. אם אתה משלם, הכל אפשר. לקח פטיש, עבר את זה, שם זכוכית חדשה, סע לשלום. נסע 10 דקות בלי מנורות, 15 דקות, פתאום עצר. עולה, פותח נושא מנוע, אומר, מעלה עשן, כלשהו, אוטו נשרף. התקשר לחברה, אמר להם, אתם שקרנים, אני אפרסם אתכם בתקשורת. ישר הגיע משלחת, מה קרה? אמר להם, נתקעתי, תראו מה הולך פה. בדקו, ראו, אין שמן. אין דלק, אין מים. אמרו לו, אתה נורמלי? מה, לא ראית מנורות? אמר להם, מפה התחיל הבעיה, מהמנורות. אמרו לו, מפה לא התחיל הבעיה. אם היית מטפל בבעיה בזמן, לא היית נתקע. למה יש את המנורות האלה? לאותת לך, שים מים, שים שמן, שים דלק, ותיסע לשלום. לקחת את זה בתרומה, מפריע לי. מפריע לך, תתקע. ככה השם יתברך נותן לאדם איתותים, לא בגלל שהוא שונא אותו. כל מיני דברים שמפריעים לו, מציקים לו, כתוב בירושלמי, מעשה שהיה, הגיע פעם אחת רבי פנחס בן יאיר לאיזה עיירה. ובעיירה הזאת היה מלא חקלאות. קפצו עליו החקלאים, אמרו לו, רבנו, טוב שהגעת לפה, יש לנו פה מגפה. מה המגפה? מלא עכברים. לא עוזר היסוס, לא עוזר הדברה, לא עוזר כלום. מה עושים? מה עשה רבי פנחס בן יאיר? אמר איזה שם קדוש, קיבץ את כל העכברים אליו. שרק להם כולם באו, מלא עכברים. סיפור אמיתי, זה לא אולטיסני. אמיתי, כל העכברים באו. אומר להם, תגידו לי, למה באתם לפה? למה אתם מציקים לאנשים? מה עשו לכם? אמרו להם, תרמו לו, תשמע כבוד הרב. הם לא עושים מעשרות. את ה-10% שצריכים לתת העניים, לכהן, ללוי, אנחנו נותנים, לוקחים. מה שלא נותנים להם, אנחנו לוקחים לעצמנו. שאל את בני העיר, תגידו, אתם לא עושים מעשרות? אמרו לו, לא עושים. אמר למי היום, תקבלו על עצמכם לעשות מעשו, והעכברים יענו. אמרו לו, קיבלנו מסירת עבודה. באותו רגע נלמו עכברים. למה? למה שהם הביא את העכברים האלה? סתם, שעמם לו, אין לו איפה לשים אותם, בוא נשלח אותם לקיבוץ שלך, שיהיו בחקלאות שלך. לא בגלל זה, לאותת לך, אולי אתה עושה משהו לא טוב, תפתח את העיניים, תראה מה אתה צריך לעשות. לפי זה, הסיפור הזה, היה בית דין בבני ברק, היה שם עכברים באיזה בניין, תקראו הלכה. בניין אחד עכברים, והעכברים היו עוברים מהבניין הזה לבניין השני. באו לבית הדין, מי חייב לעשות את ההדברה? האם צריכים להשתתף ביחד, או רק הבניין הזה שיש בו את העכברים, שמשם זה הולך לבניין השני? מה אתם אומרים? צריכים להשתתף, לא? שניהם ביחד סובלו. אמר למרא המדיין, תגידו בבניין הראשון שמה, עושים מעשרות או לא עושים מעשרות?
בדקו וראו שכמה דיירים לא מקפידים על מעשות. אמר להם, אין צריך לשלם את הכל, הם הבעיה. משם מגיע הבעיה. תבדוק למה יש לך בעל בבית, עכברים. אחד, סיפר לי מעשה שהיה אצל רב גדול. היה לו בבית, לאדם הזה, היה לו מכת נבלים. שם כל מיני ריסוסים, יש כל מיני חומרים לבלים כאלה, גרגירים, סמים. לא עזר כלום. אז הוא הולך לרב, כבוד הרב, מה אני עושה עם הנבלים האלה? אמר לו שלמה המלך, אמר בקופתו, לך אל הנמלה עצל, ראה דרכיה וחכם. לך את הנמלה, ראית את הנמלה פעם? נמלה מרימה 25 פעם יותר במשקל שלה. אתם יודעים כמה זה? פיל, כמה הוא גדול. מרים אולי חצי מהמשקל שלו. נמלה מרימה 25 פעם יותר. משקל אדיר. ראיתם פעם נמלה יושבת ככה לא עושה כלום? עומד או נכה, אין דבר כזה. יושבת ככה לא עושה כלום. חייבת ללכת לאסוף. תמיד היא לא עצלה. אולי מרמזים לך שאתה עצל. סליחה שאני שואל אותך, מתי אתה קם בבוקר לתפילה? מתי אתה מגיע לבית הכנסת? אמר לו, קיבה סוס פרעה, דובה. וכמעט רבע תפילה הלך. אמר לו, יופי, מתי אתה בא לשיעור תורה? גם כן אותו סיפור מאחר. אמר לו, אתה רואה? אתה מאחר פה, אתה עצל פה, הקדוש ברוך הוא עושה לך בדברים אחרים אותו דבר. איתות. תתעורר, אל תהיה עצל. תזדרז לעשות את המלאכה שלך בזמן. ואת עבודת השם שלך בזמן, וככה הנמלים יעלמו, כמו שהם באו, ככה הם יחו, וככה היה בהם. כל דבר עבודה שקורה לנו, אדם צריך לדעת, לשים לב, למה השם עשה לי את זה? אם מישהו בייש אותי, ברבים, מישהו במשפחה, מישהו חבר, אולי גם אני בייש לי פעם, אולי בייש לי את הילדים שלי אפילו ליד המשפחה, אז השם עשה לי אותו דבר. למה מישהו עקץ אותי, אולי גם אני עקצתי מישהו? כל דבר שקורה לך, תראה מה הקדוש ברוך הוא בא לאותת לי, מידה, כנגד מידה, תתקן את זה. אם לא, זה ימשיך לחזור, ימשיך לחזור, עד שתתקן את המעשה הזה. לא מזמן היה חכם גדול אחד שנפטר עליו בשלום, קראו לו הרב חיים פנחס שיינברג. היה מאוד מאוד קדוש, פרוש, צדיק, היה לו בן 72 ציציות. הרב קוק בטבריה יש לו 42, כמניין שם מ"ב. הוא כמניין שם עין ב', 72 ציציות. הוא כמה זה? 20 קילו. בן אדם סוחב על הגוף שלו, 20 קילו ציציות. היום סוחבים צמר אחד, אנשים פה חם לי, תעשה טובה, יש משהו להקל, ביום, בלילה, כל מיני דברים. 72 ציציות. שאלו אותו, מה לא כבד לך? אמר, אם היו אומרים לך, תשמע, תסחוב כל יום, שק של 20 קילו של זהב, בערב זה שלך. מה היית אומר? תביא 40. מה 20 קילו? מה זה 20 קילו? תביא 50. למה? זהב יהלומים, זה מצוות, שווה פי אלף יותר מאשר הזהב היהלומים. בעיירה שלו, בירושלים, שם בירושלים, היה עבוד אחד, כל יום היה דופק לו מישהו בדלת. בחור אחד מסכן, הומלס, בא דופק לו בדלת, אומר לו, תשמע, אין לי איפה לאכול, אין לי מי לדבר, בוא תשמע אותי, תן לי משהו לאכול, כל יום. חסד, אין מה לעשות. אבל מה, לפעמים קורה שמישהו חוזר על אותו סיפור, כל יום אותו דבר. כל יום אותו דבר. מספר את הצרות שלו כל פעם אותו דבר, כבר נמאס. שנה, שנתיים, לא עוזב אותם, כל יום הוא בא. החליטו מה לעשות, עברו דירה. עברו דירה, אמרו לו לספר לאף אחד שקוראים. עברו דירה, באו לבית החדש, עשו חנוכת בית, הכל טוב ויפה. בבוקר, רואים בבית, עקרבים. הלכו, הרגו אותם, קורה. למחרת, עוד פעם עקרבים. הביאו מדביר, סתם את החורים, שם חומר. עובר יום ימיים שלוש, עוד הפעם עקרבים. אמרו משהו פה לא רגיל. הלכו לרב, באו לרב שיינברג. אמרו לו, רבנו, מה עושים נגד זה? אמר להם, תראו, אני לא יודע מה, אני נראה לכם נדביר, מה אתם באים אליי? דבר אחד אני יודע, זה לא קורה סתם, כנראה בעולם מאותת לכם. בואו נפתח את שירת הבריאה, פרק שירה, נראה מה הקרבים אומרים. פתחו פרק שירה, מה כתוב בפרק שירה בעקרב, מה הקרב אומר? טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשה. זאת אומרת, העקרה, מה מרמז? על טוב, על רחמים, על חסד. אולי היה לכם איזה בעיה עם מישהו שאתם עושים לו חסד, הפסקתי לעשות איתו חסד. אמרו לו, כן, היה אחד משגע אותנו, אמרנו דירה, וזהו. מאז מגיע העקרה במקומו. אמר להם, יופי, יש לכם שתי אפשרויות. או להחזיר אותו אליכם, או לסבול עם העקרבים. אמרו לו, לא, לא, עדיף אותו. זה לפחות הולך, לא מזיק. זה מזיק. קיבלו להחזיר אותו, חיפשו אותו, הביאו אותו בחזרה לבית שלהם, באותו יום נעלמו עקרבים. סיפור שהיה בספר תיאור ברכי נפשי של הרב זינגר, מעשה שהיה. איך זה?
השם לא בא עכשיו להציג לי, השם רוצה להוטט. אם אתה לוקח את העיתון נכון, הוא מרוויח מזה. וזה רואה בפרשה, דבר מאוד חשוב. עם ישראל מגיעים לארץ, 40 שנה הולכים במדבר, סובלים, מחכים סוף סוף להגיע לארץ שלהם, ארץ טובה ומחווה. מגיעים לארץ, מה כתוב בתורה? כי תבואו לארץ כנען, אשר אני נותן לכם לאחוזה, ונתתי נגע צרעת בבית ארץ אחוזתם. הבן אדם הזה לוקח דירה של ערבי, הייתם בבית ערבי, 8 חדרים, תקרה, פי 3 מזה, בית מרווח, איזה כיף, בית מלון. עולה, עושה סיגיה, שם תמונות, עושה חנוכת בית, כמו שצריך, והנה למחרת מה הוא רואה? שכערורות, ירקרקות, התמדמות. משהו שפוע בתוך הקיר, אדום, ירוק. מה זה? נגע צרעת. מביא את הכהן, אומר לו, כן, תשמע, בוא נראה איזה מתפשט. סגור את הבית, 7 ימים, אחרי 7 ימים נבוא נראה מה קורה. מה עושה היהודי הזה ב7 ימים? הולך לכולל, נהיה ערב. גילו נשמע את הבית, שלא יצא פדיחות, אחרי זה יצא להרוס את הבית. לומד מהבוקר עד הערב. איזה תפילות מתפלל, ריבונו של עולם. תעשה טובה עד שקיבלתי בית. לא בשבילי, תעשה למען הילדים, תעשה למען אשתי הצדיקה, תעשה למען אחותי הקדושים, תעשה, עשה למען, עשה למען. שבוע ימים בוחר ומתפלל לשם, שהכול יהיה בסדר. אחרי שבוע בא הכהן, פותח את הדלת, נכנס, אומר לאדוני, הלך הבית. תראה, התפשט. מה עושים עכשיו? הורסים את הבית. יושב היהודי ואומר, ריבונו של עולם, התפללתי, למדתי תורה, בכיתי לשם. איפה הלך התפילות? זה מה שמגיע לי. סימן שבועל לא אוהב אותי, לא שומע אותי, חבל שהתפללתי בך, הכל על העבדון. אבל אומר רש"י הקדוש, מה קרה? בשורה היא להם, שהנגעים באים עליהם, לפי שהטמינו האמוריים, התמוניות של זהב בקירות בתיהם, כל 40 שנה שהיו ישראל במדבר. ועל ידי הנגע נוטץ את הבית ומוצאם. הגויים ידעו שהיהודים צריכים לבוא. 40 שנה, כל כסף שמקבלים, זהב, יהלומים, איפה מביאים? בקירות. עשו כספות בקירות, החביאו את זה בקירות. אמרו, יום יבוא, היהודים יעלו לרגל, ישאו את הבית ריק, אנחנו נבוא, נשבור את הקירות, ניקח את הזהב ונלך. אתה יודע מה זה, 40 שנה הוא צובר כסף וזהב, יהלומים בתוך הקירות, כמה כסף יש שם? ואז בא הכהן, היהודי יושב בוכה, חבל על הבית, כל העולמים. שובר קיר ראשון, נופיל לו משם יהלומים וזהב. אומר היהודי לכהן, שבור את הכל, מתחיל לשבור, כל הקירות מלא זהב מלא יהלום. מה עושה היהודי? מתחיל לרקוד, לשמוח, להשתבח שמחה בורא עולם, תודה רבה על הנגעים שהבאתם. הכל היה לטובתי. מה רואים מכאן רבותיי? גם כשבא מכה לאדם, המכה הזאת בעצם תביא לך בישועה. בלי המכה, בלי לשבור את הקיר, לא תגיע לעולם לישועה. צריך לשבור את הקיר, ואז אתה מגיע לישועה שהשם רוצה לתת לך. זה עבודת השם. אין דבר כזה, אתה מקבל משהו בלי צער. תמיד יש צער, אחרי זה מגיע למקום הטוב. הייתי פה שבוע שעבר, אמרתי להם ברוך השם, הרב אליעזר בן דוד, מסביר, שאנחנו עושים ברית מילה לתינוק. מה אומר לאבא ברית מילה אחר ברית מילה? כשם שזכה להיכנס לברית, כך להיכנס לתורה, לחופה ולמצוות ולמעשים טובים. מה זה קשור עכשיו? למה חתן שמתחתן לאורך כשם שנכנס לחופה, כך להיכנס לברית של הבן שלו ולחנוכת בית ולכולי וכולי וזקנים. למה פה אומרים את זה? כשם שזכה להיכנס לברית ביסורים, ובקושי, ובדם, ובבכי, תדע לך זה יהודי. כמה תיכנס לחופה עם יסורים, יהיה לך קשיים, קשה זיווגו של אדם כקריעת ים סוף, כמה על הפרנסה שלך, קשים מזונותיו של אדם כקריעת ים סוף, כמה בגידול הילדים שלך, עד שתמות זה ככה, זה יהודי. ואומר לך בדמייך חיי, בזכות הדם שנשפך לך את חיה, עם ישראל. לולא הדם שנשפך לא תגיע לחיים. אין דבר כזה לקבל משהו בקלות. כל דבר שבא לך קשה, נדע לך דבר טוב. כשרצו לבנות את המקום הזה רק בקלות, היה בקושי. עד שבנו עוד, ועוד, ועוד, הרחיבו, הרחיבו. כשרוצים לבנות משהו אחר, בלומפילד בנו, כמה זמן בנו? שנה וחצי גמרו. למה, מה, יש מקום קדוש? כלום. בונה דבר שקדושה יש קושי. בונה דבר שתורה זה בא בקלות. לכן צריך לדעת, אדם שעובד את השם, נתן עבירות, לימד אותנו כלל. אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. אל תעשה כדי לקבל משהו מהשם. אתה בא לשיעור תורה, אתה מתפלל, עושה הכל, פתאום קנס. פתאום
עיגול, פתאום הפרעה, פתאום שלום בית, לבעל ושלום בית. אז איפה כל מה שעשיתי? אם אתה עושה בשביל לקבל פרס, הכל מתמודד. גם הבעלי תשובה חזרו אחורה, שאו שמקבלים מכות מכל את המתנות. מלא. הבטיחו לו, שמור שבת, תניח תפילין, ייפתח לך שערי הוראה, שערי ברכה, שערי פרנסה, הכל ייפתח לך. רק התחיל לשמור, איזה שערים נפתחו לו, שערי גיהנם. כל הצרות נפתחו לו. הוא אומר, מה זה, איפה מה שהבטיחו לי? אז אמר רבי שמעי, בבגדד היה שופט אחד, תראו לו טוביה. טוביה השופט, בגץ, ראש הבגץ. יום אחד, תפסו אותו. כולם נתפסו בסוף, אבל בינתיים תפסו אותו. לקח שופט, פימה, עשק, והחליטו שהם תופסים אותו, שמים אותו בבית סוהר, ואחרי זה הורגים אותו. מה עשה טוביה הזה? קם באמצע הלילה, לפני שהגיעו המשטרה למחרת, ברח. אמר לי, יבוא את הגבול, ילך למדינה אחרת, ככה אני כבר לא אתן את השלטון של בבל, יציל את נפשי. הגיע לגבול, מה מפריד שם בין הגבול למדינה השנייה? נהר. איך הוא יעבור את הנהר? אין סירות, אין גשר. ראה שם איזה אחד כפרי. אמר לו הכפרי, תגיד לי, אתה לא טוביה? אמר לו, אני טוביה. מה כבודו עושה פה? אמר לו, אני חייב לעבור את הנהר. אמר לו, אין בעיה, בוא תעלה על העני, על הרסי, תעלה למה כמו שאתה רוצה. אמר לו, אני שמן, 150 קילו. אמר לו, 150, 200. אל תדאג, על הגב שלי. עלה עליו, זה נכנס בנהר, ושוחה. מעביר אותו. הגיע כמעט לקראת הסוף, אולי נשאר 2 מטר. ואז הוא שואל אותו, טוביה, תגיד לי, אדוני השופט, סליחה שאני שואל, מה אדם חשוב כמוך עושה פה באמצע הלילה ועוד לבד? איפה שומרים, עוזרים? אמר לו, בוא נגיד לך את האמת, תפסו אותי, עשיתי את זה משהו לא טוב, ואני עכשיו נרדף, רודפים אותי, רוצים להרוג אותי. אז אין לי לא שומרים ולא אף אחד, אני בורח. אבל יום יבוא, אולי אני אחזור. ההוא שמע את זה, זרק אותו במים, שקע, מת, וחזר הוא הבית, חזר לחוף. מי חיכה לו בחוף שם? המשטרה. חיכו, ראו שטוביה ברח, באו לרדוף אחריו. ראו את הבן אדם מטביע לטוביה וחוזר. אמרו לו, תגיד, מה עשית? למה הדבעת אותו? אמר להם, לא הדבעתי אותו. הוא היה כבד לי. הרגשתי, או אני והוא טובים, או הוא יתבע לבד. שיהיה לך כפרה עליו, אני צריך לבוא אותו ביחד? זרקתי אותו. אמרו לו, אבל לקחת אותו 20 מטר. נשאר עוד 2 מטר, למה זרקת אותו? אמר להם, 20 מטר, לא הרגשתי אותו. למה? אמרתי, תודה, מה אתה סוחב על הגב שלך? טוביה, שופט, מחר תסתבך עם החוק, יהיה לך בעיות, למי תפנה? טוביה, יעזור לך, משתלם להרים אותו, תסבול, אבל כדאי. אחרי זה שמעתי שזה לא טוביה, זה סתם איזה שמן. ואני סוחב אותו על הגב שלי, פתאום נהיה לי כבד, הרגשתי כבד, הרגשתי שאני עומד לתבוע. או אני והוא, או הוא לבד. שילם, זרקתי אותו. מפה אמר הבן ישראל, למדנו מוסר. מתי האדם מרגיש כבדות בעבודת השם? שהוא מרגיש, מה יצא לי מזה? מה אני עושה ולא מקבל כלום. אין תמורה על מה שאני עושה. אז נהיה לו כבד בעבודת השם. אבל אדם שיודע שהוא עושה למען השם יתברך, והקדוש ברוך הוא ישלם לך שכר טוב על מה שאתה עושה, השם לא נשאר חייב לאף אחד, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. הכל נהיה לך קל. הכל נהיה בקלות, אתה יכול לעבוד את השם כמו שצריך. למה? אתה יודע, בורא עולם ייתן לך על זה שכר, אל תדאג. תדע לפנות לבורא עולם בדרך הנכונה בעולם. אם אני בא עכשיו ואומר לבורא עולם, תשמע, אני רוצה כסף, אני רוצה שלום בית, ואני רוצה בית מפואר. למה? שיהיה לי טוב. למה שבורא עולם ייתן לך? זה על מנת לקבל פרס. אבל אם אתה עושה, לא על מנת לקבל פרס, מה פירוש? אתה אומר, ריבונו של עולם, אני רוצה שלום בית, אתה יודע למה? לא שיהיה לי טוב. אם לא יהיה לי שלום בית, איך אני אבוא לשיעור? אני אבוא לפה, הראש שלי יהיה שם. מה אני אגיד לה שאני אחזור? איך אני אסתדר איתה? איך אני אלך לישון? מתי אני אלך לישון? להיכנס לבית, לא להיכנס לבית. זה לאמא שלי היום, לא לאמא שלי. איך אני מורכז בשיעור? תן לי שלום בית, לא בשבילי. בשבילך, שאני אוכל להיות מורכז בשיעור תורה, שאני אוכל להתפלל בכוונה, ביישוב הדעת. תן לי בית, ריבונו של עולם, לא בשבילי. אם יהיה לי בית, דירה נאה, מיישב את דעתו של אדם, יהיה לי יישוב הדעת, אני אוכל להתפלל בכוונה, אני אוכל ללמוד תורה בכוונה, בורא עולם ייתן לך. מאיפה אני יודע? מה עם נביא? מי אמר שייתן? לנו ייתן. נביא לכם 4 ראיות מהגמרא, בסדר? אתם מכירים את הראיות האלה. רק את הסוף, ככה, לחזק אותנו. דברי תורה צריכים לזרוק.
ברוך אתה אדוני, אדוני ברוך מלך העולם שאתם עושים ביד. היה אחד בשם בוני. מי מכיר את בוני? זה לא הכלב של החושב. בוני. מסכת עני? הייתה עצירת גשמים. עולי רגלים עולים לרגל שלוש פעמים בשנה. בדרך יש להם בארות של מים. שנה אחת אין בארות של מים. בא בוני לאחד הגמון, עשיר גדול. אמר לו, תשמע אדוני, אני צריך 12 בארות של מים. למה? זה עולי רגלים. ואם לא ירד לך עד סוף השנה מים, אני משלם לך 12 כיכרות זהב. אתם יודעים מה זה 12 כיכרות זהב? גדול. לא ראיתם את זה. הייתה סבולה הזו לראות מה זה, כיכרות זהב. אבל זה הרבה כסף. נתן לו מה אכפת לו. הביא לו 12 כיכרות זהב, סוף השנה הגיע, יום האחרון בשנה. יום האחרון. בא אליו האגמון, אמר לו, בוני, תביא את הכסף. אמר לו, מה קרה לך? חכה עוד יום ארוך. אמר לו, תכין לה, כמות משפשבת. יובש, חמסים, אין גשם. אמר לו, לא מעניין משפשבת, אני הולך לפי בורא עולם. חכה עד סוף היום. הגיעה השעה לפני השקיעה, בא האגמון לבוני, אומר לו, בוני, יאללה, תביא את הכסף. אמר לו, יש עוד שעה. מה עשה האגמון? עומד הגמרא. האדון נכנס בשמחתו לבית המרחץ, זה האגמון, הלך לעשות דוש, אמר לו, נעשה דוש, ג'קוזי, סאונה, יצא, נקי, נקבל את הכסף שלי. ובוני, לאיפה נכנס? נכנס לבית המקדש כשהוא עשוי. נתעתה ועמד לתפילה. ואמר לפניו, תראו את בוני לבורא עולם. ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך, שלא לכבודי עשיתי, ולא לכבוד בית אבא עשיתי, אלא לכבודך עשיתי, שיהיו מים מצויים לעולי רגלים. אם הייתי רוצה כסף בשבילי, לא מגיע לי. עשיתי עסקה, איתו הפסדתי, הפסדתי, מה לעשות? אבל לא בשבילי עשיתי, לכבודך, שיהיה מים לעולי רגלים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? מיד התקשרו שמיים בעבים, 50 מעלות חום, פתאום עננים, וירדו גשמים עד שנתמלאו 12 מעיינות מים והותירו, זאת אומרת גלש עוד, קיבל תוספת. יצא האגמון מבית המרחץ, ונקדימון יצא מבית המקדש. כשפגשו את זה, זה אמר לו, בוני, אומר לאגמון, תן לי את הכסף שאתה חייב. אמר לו, אני חייב לך. על מה אני חייב לך? אמר לו, הפתעתי לך 12 בארות, קיבלת תוספת, נשפח גולש החוצה, תביא לי. אבל אתה יודע מה אני מבטל לך, לא רוצה להיות חמצן, יאללה, מתנה שיהיה לך בקיש. אמר לו, האגמון, חכה אדוני, זה ירד אחרי השקיעה, זה ירד בזמן שלי, לא בזמן שלך. אז אם כן, גם קיבלתי בארות מים, וגם תביא את הכסף, למילים אחרות. אסור להגיד את זה, אבל ככה שנבין, בורא העולם דפק אותך. למה? מתי הוריד את המים? אחרי השקיעה. אתה רואה שהוא לא היה לוקחים את האגמונים? אם היה רוצה לעשות לך טובה, היה פורט את זה מתי? לפני השקיעה. אבל הוא רצה לעשות לי טוב, שאני גם מקבל בארות מים, וגם מקבל כסף. מה אני אפוא עכשיו, רבותיי? חילול השם. מה יוגו הזה חושב? שבורא עולם אוהב את הגויים יותר מאשר היהודים. עוד פעם בוני בא, עשה משהו חזק. מה עשה בוני? אמר ריבונו של עולם, תוריד מים, למה? תודיע שיש לך אוהבים בעולמך. הוא טוען שאתה לא אוהב אותם. תודיע לו שאתה אוהב אותם, לא בשבילי, בשבילך. בשביל הכבוד של עם ישראל. מה קרה? זרחה השמש, ואז אמר לו זהו. עכשיו יום, זה שלי, לא שלי. מי זה היה בוני הזה? נקדימון בן גוריון. אומרת הגמרא, שלושה זכו לעצור את השמש, שתזרח עוד הפעם. מי אלה? משה, יהושע, ואחד בשם בוני. לא היה בכלל רעב או משהו, בוני. והשם זה קראו לו נקדימון בן גוריון, בן אדם פשוט. סתם בן אדם. זכה להגיע לדרגה של משה ויהושע, למה? הוא ביקש מהשם לכבודו, לא לכבודי. כשאני בא לבוא אליי ומבקש, תן לי, לא בשבילי, בשבילך. אני רוצה ילדים, למה אתה רוצה ילדים? שלא תהיה מסכן? שבאירועים יסתכלו עליך כמו איזה מסכן על ילדים? אז זה בשבילך. תן לי בילדים, למה ריבונו של עולם? שהוא בא לקיים מצוות פרייה ורבייה. שהילדים האלה יעשו את רצונך, משתלם לך להביא ילדים, אני גדול אותם לתלמוד תורה, ליראת שמיים, בשבילך משתלם. מאיפה יודעים שזה תופס? עוד מה, מסכת ברכות. הגמרא מספרת, אישה צדיקה אחת, אחת מהלוויות שלנו, קראו לה חנה.
חנה לא היה לה ילדים, הרבה שנים. והיא פנתה לבורא עולם. איך היא פנתה לבורא עולם עם שני ילדים? הגמרא אומרת, אמרה חנה לפניו, ריבונו של עולם, כל מה שבראת באישה, לא בראת דבר אחד לבטלה. עיניים בראת לראות, אוזניים לשמוע, חותם להריע ולדבר, ידיים לעשות בהם מלאכה, רגליים להלך בהם, דדים להניק בהם. דדים הללו שנתת על ליבי, למה? ריבונו של עולם, אנשים מסתכלים עליו, אומרים, מה, בורא עולם פה התפקשש לו משהו. למה? הכל הוא ברא מושלם בה, דבר אחד, לא צריכה אותו, הוא סתם ברא אותו בה. מה זה? דדים. למה הוא ברא דדים? אם אין לך ילדים, זאת אומרת, נהיה פה קצת בעיה בגבות שמיים. עשית פה משהו שלא צריך אותו. אז מה זה, ריבונו של עולם, חס ושלום, יצאת קלה מתחת ידך? תן לי בבקשה ילד, לא בשבילי, שיהיה כבוד שמיים, שגידו לי, בורא עולם ברא דבר מושלם, הביא לילד כדי שתעניק אותו עם הדדים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן לה או לא נתן לה? הרומא נתן לה, שמואל הנביא ששקול כמשה ואהרון. תראו מה אמר רבי אלעזר. אמר רבי אלעזר, חנה הטיחה דברים כלפי מעלה. אומר אמר, שמה זה הטיחה דברים כלפי מעלה? שניצחה את הקדוש ברוך הוא. בורא עולם החליט לא לתת לה. למה לא מגיע לה? אבל היא ניצחה אותו. איך היא ניצחה אותו? אמר לו, לא בשבילי, לי לא מגיע כלום. בשבילך, ריבונו של עולם, אתה זר, אתה טהור. לך לא מגיע שיגידו שאתה לא בסדר. בשביל הכבוד שלך, תביא לי ילדים. ניצחה את בורא עולם. הבנתם איך מנצחים? תבקש מבורא עולם, תן לי בשבילך, לא בשבילי. בגמרא מסכת מגילה כתוב, שתרגמו, רבי יונתן בן עוזיאל, תרגם תורה ונביאים. הזדעזע כל הארץ, 400 פרסה. כל פרסה זה 4 קילומטר. 1,600 קילומטר הזדעזע העולם. מי גילה את הסודות האלה? צעקו. רצו להעניש את רבי יונתן בן עוזיאל. מה אתה מגלה דברים שלא צריך לגלות? מה אמר להם? ריבונו של עולם, בשבילי עשיתי? בשבילך עשיתי. האנשים האלה פסוקים שיש להם קושיות עליהם. אמרו, מה זה ככה כתוב בתורה? זה לא מובן הדברים האלה. נהיה להם קושיות על בורא עולם. אני עשיתי את זה בשביל שלא יהיו לך בעיות עם עם ישראל, שלא יקשו לך קושיות, לא בשביל הכבוד שלי. שתקע הארץ. אתה עושה לכבוד שמיים? תעשה. שזה כבוד שמיים, הכל מותר. אתה מבקש מהשם, תבקש מה שאתה רוצה לכבוד שמיים, אתה יכול לדרוש מבורא עולם. כתוב בספרי החסידים, אדם אין לו שכל להבין את התורה, לא מבין. יש כאלה קוראים, כלום, שכל לא מבין. ראש בטטה, לא מבין כלום. תגיד לבורא עולם בשבילך, לא בשבילי. אתה יכול לדרוש מבורא עולם. חכם מצוין רבי שמעון אומר, אנחנו יודעים, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. מה אנחנו יודעים? הכל זה בידי שמיים, פרנסה בידי שמיים, זיווג בידי שמיים, יראת שמיים זה תלוי בך. אומר הרב לא, הכל בידי שמיים. בורא עולם יחליט אם כן צריך להיות דרך הפרנסה או לא צריך להיות דרך הפרנסה, אם כן תתחתן או לא תתחתן. חוץ מיראת שמיים שאתה יכול לדרוש מבורא עולם. ילדים אתה לא יכול לדרוש מבורא עולם. אם יש, יש, אין, אין. פרנסה אתה לא יכול לדרוש מבורא עולם. ירצה לתת לך, ייתן, לא ירצה, לא ייתן. מה אתה יכול לדרוש מבורא עולם? תן לי יראת שמיים. למה? כי זה לא שלך, זה כבוד שמיים. אם אני אהיה ירא שמיים, למי יהיה כבוד? לבורא עולם. מותר לך לדרוש את זה, מה הקדוש ברוך הוא? כל דבר שזה לכבוד בורא עולם, תבקש. אל תתקמצן על התפילות, תבקש, בורא עולם ייתן לך את זה. תכניס, כמו שאמרנו, תכניס. הכל לכבודך, בית לכבודך, אני אוכל לכבודך, אני יושב לכבודך. הכל נהפך להיות עבודת השם יתברך. יש עוד מה, זה מדרש יותר, איזה פלא פלאות. למה אין לנו משיח היום, אתם יודעים? הרי כולם מתפללים, לומדים תורה, עושים מצוות. היה דור שהיה בר ברמת אחד יומה, ביום העצמאות כמו בדור הזה, לפני 50 שנה או 40 שנה בר ברמת אחד יומה, היה אחד שלומד באותו יום, כן. אבל בר ברמת אחד יומה, ככה בכל העולם, בכל הארץ, לומדים כמה ישיבות, כמה כוללים, כמה גמחים, כמה וכמה, תלמודי תורה. אז למה לא במשיח? קרא כתוב בספר הברית, רבי פנחס, מבילנה, חי לפני 300 שנה. הוא אומר ככה, עמדתי ותמדתי. למה לא בא משיח? הם לכבוד עצמם, אבל הם עושים את הכל לכבוד עצמם. שיהיה לו גן עדן, שיגידו שהוא צדיק, שיקבל לחת רוח מהילדים שלו, שיהיה לו פרנסה, שאחרי שהוא ימות יגידו, היה 10,000 בהלוויה שלו, עשו לו כבוד. בשביל זה ככה הוא כותב. בגלל זה לא בא משיח. אף אחד לא אומר, אני עושה לכבוד שמיים. אם היו אומרים לכבוד שמיים, משיח היה מגיע.
מה הראיה שלו? תראו במדרש. במדרש מספר, מכיר את הסיפור. היו זוג, הרבה שנים לא היה להם ילדים. 10 שנים, לפי הגמרא מתגרשים, לפי דעת מרן, היום בדור שלנו לא מתגרשים. בגלל שיש היום טכנולוגיה והפריות, גם אחרי 20 שנה, ברוך השם, אפשר להביא ילדים. אבל זה היה בזמן התלמוד. הגיעו הזוג לרבי שמעון בר יוחאי, רבנו כבר 10 שנים נשואים, אין ילדים. מה אמר להם רבי שמעון? איפה התחתנתם? אמרו לו באולם. אמר להם תתגרשו באולם, תביא תזמורת, שתייה, זמר, תרקדו ותתגרשו. הרב אומר, עושים. הלך הבחורשיק, עשה הזמנות. דני ודן הלכו הרבה זמן, והחליטו שחבל על הזמן, ומתגרשים. קיבלתם פעם הזמנה כזאת, הנחה מוזמן לגירושים של דני ודנה. בתאריך כזה, כולם כזה, סעודת מצווה, תלווה את הערב. טוב, חילק, הרב אמר, עשו סעודה, עשו שבילים, עשו ריקודים, והבעל שתה את מסטל, והיה שיקור, אמר לי אשתו, אשתי יקרה, אני אוהב אותך, אבל אין מה לעשות, הרב אמר, קחי את החפץ הכי יקר שאת רוצה מהבית שלי. טוב, השקטה אותו לצד, נרדם נומי נומי, אמרה לשתי פועלים, תיקחו אותו, תביאו אותו לבית של אבא שלי. הרימו אותו, הביאו אותו לבית של אבא שלה. זה קם בבוקר, מה אני עושה פה? אמר לה, מה אני עושה פה? אמרה לו, אדוני, אתה אמרת, קח את החפץ, קחי את החפץ הכי יקר שיש. אתה בעלי החפץ הכי יקר שלי. זה רק בסיפורים. אולי תעשו איזה סיפור. בסדר. שלא תקראו איזה אישי. בכל מקרה, אתה החפץ הכי יקר שלי. לקחתי אותך. ומה עושים עכשיו? הלך לרבי שמעון, ריבונו של עולם, איך אני מתפטר ממנה? לקחה אותי, הביאו אותי לבית של אבא שלה, אמרתי לה מילה, מה עושים רבנו? מה אמר לרבי שמעון ביוחאי? יש לכם כזו אהבה, אחד לשני, אני מבאר אתכם שיהיה לכם ילד. וזכו לבן באותה שנה. כבר המדרש, קוראו את המשפט של המנזק, כולם מכיר את הסיפור. המדרש ממשיך. והרי דברים קל וחומר. ומה עם בשר ודם, על שאמר לבשר ודם של כמותו, אין לי חפץ בעולם טוב ממך, מיד נפקדו. נכון? בשר ודם אמר לחברו, אתה הכי יקר לי בעולם. מיד קיבל מה שהוא רוצה. ישראל המחכים לישועת הקדוש ברוך הוא בכל יום. ואומרים, אין לנו חפץ טוב בעולם אלא אתה, על אחת כמה וכמה שמיד נגלים. אם היינו אומרים בעולם, אנחנו רוצים רק אותך, לא רוצים כלום. הבית שלי לא מעניין אותי, העבודה שלי לא מעניין אותי, אף אחד לא מעניין אותי. כל זה רק בשבילך אני עושה. שיהיה לי שוב הדעת ללמוד תורה לשמח אותך, שיהיה לי שוב הדעת להתפלל לשמח אותך. מיד היינו נגלים. אבל כל אחד מחפש את מה? את ההנאה שלי, את הטובה שלי, מה יצא לי מזה? ופה מתחיל הבעיות. צריך לדעת רבותה, אל תעשה דברים בשביל לקבל פרס, תעשה כי השם ציווה לעשות. וגם אם קשה, וגם שיש ניסיונות, ולכל אחד יש ניסיונות. ככה זה עבודת השם, בלי זה לא עובדים את השם. בלי הפרעות וניסיונות, זה לא עבודת השם. זה רק ככה מתחילים, וככה מסיימים. מההתחלה שהוא נולד, שהוא עומד זה ככה. יש מדרש, שפעם אחת עמד נבוכדנצר הרשע, יהודי נבוכדנצר המלך, מאוד מאוד אכזרי. לא היה כמוהו בהיסטוריה. כלומר, בגמרא עשרת שבת כתוב, שמת נבוכדנצר, כל הרשעים בגיהנם פחדו. היא הגיעה לפה, כמו שאמרת. מהעולם, כמו עומד, לא נראה חיוך על פרצוף של בן אדם בימיו של נבוכדנצר הרשע. לא חייכו. אי אפשר לחייך, רק לראות אותו זה המפני. הוא היה נמוך. במדרש כתוב שהיה הגודל שלו כמה? טפח. טפח. כתוב טפח. טפח. שאלו בעד אמרה, רבן קניבסקי, אבל זה כתוב טפח. חיפשו במחשב, בר אילן, טפח. לא מצאו. אז הוא בדק, מדרש קהלת, כתוב שמה, טפחה. בארמית, טפחה, טפח. אמר הנה, פה זה המקור, טפח. מה זה? כזה גדל? הוא גדל לאורך. הוא היה גדול כזה, כמו איזה גלגל, גדול, עם שתי עיניים ככה, רגליים קטנות, הולך ככה, מפחיד. תרפדה. מפחיד. והיה רוכב על אריה, המשמעות שלו זה היה נחש. בן אדם מאוד מאוד מפחיד. והוא היה אכזרי מאוד. היה לוקח מלכים, קושר אותם מתחת השולחן שלו, וחותך להם עבר ומאכיל אותם. עם חומץ, ככה שישרוף להם ככה האצבעות, מכניס להם את המקום החתוך בחומץ, ונותן לו לאכול את החתיכה שהוא חתם. עד שהיה מת. אחרי שהיה מת, היה עושה מהראש של המלך הזה מהגולגולת,
עושה כערה. כערה יפה, אוכל מזה מרק צח, ומהעצמות היה עושה כפות, מזלגות, כינים, קניבלי, אדם בהמה. ככה היה. יום אחד, קראנו את ההפטרה לפני שבועיים, שלוש, יחזקאל, הקדוש הוא אמר ליחזקאל הנביא, לך לבקעת דובה, שם זה כל העצמות שהיה נבוכדנצר הורג וזורק, שם נציב כל העצמות, תחיה את העצמות היבשות בבקעת דובה. הלך יחזקאל הנביא לחיות את העצמות, אבל לא כל העצמות היו שם, חלק היו במפלח של נבוכדנצר, חלק אוכל בהם עכשיו ארוחת ערב. אז הוא אמר את הנבואה, החיה את העצמות, אבל חסר ראש, חסר ידיים. פתאום באמצע המרק שאוכל נבוכדנצר, עפה גולגולת מהחלון. עף. המזלגות, סכינים, כל המטבח שלו התרוקן. עף הכל מהחלון. ברור, שאל, תגידו מה הולך פה. אמרו לו, תירגע, אשר אמר לי יחזקאל הנביא להחיות בבקעת דובה את כל העצמות היבשות שהרגת, אז חסר חלקי חילוף, לקחו את החלקים לשם, מה לעשות? הוא שמע את זה, בדק ראה שזה נכון, התחיל לשבח את השם. אתה הוא מלך כל האלוהים, עילת העילות, סיבת הסיבות, אין יותר גדול ממך. כתוב את השירה שלך בספר יחזקאל. התחיל לשבח את ברור עולם. עד שכמעט עבר את השירים ותשבחות של דוד המלך. ספר תהילים. בא מלאך גבריאל, טאב, נתן לו סתירה אחת, ההוא שתק. עד כאן זה הסיפור. שואל רב שלום שבדרון, זה יפה ככה? בא גוי, משבח את השם, מודה לו, עובר קירה את דוד המלך, אז מה גבריאל אוכל את הלב? מה, בלי השבח את דוד המלך? מה קרה? תן לו לשבח.